אהלן, צופים יקרים, צופי ערוץ 20, לייב 20, אנחנו כאן עם התוכנית היומית שלנו, שנמצאת במיוחד בשביל לשמוע מה דעתכם, מה אתם אומרים. אתם יודעים, אני ואתם מכירים יופי את הפורמט הזה, חשוב לשמוע את כל העם, עם ישראל היקר, על מה הוא חושב, מה הוא רוצה לדבר, והנה אתם ככה תרימו לנו את השאלות. במקרה שלי אתם מכירים, יש גם את הוואטסאפ של התוכניות, אתם יכולים לכתוב גם הודעות לכאן. נדבר גם על הדברים האלה, ואני רואה כבר את מי שנכנס כאן לשידור, תודה על ההשתתפות, אתם יכולים לצפות גם בפייסבוק, פייסבוק 20, ערוץ 20, שם גם לכתוב את השאלות, או כאן או בוואטסאפ, וכמובן שנתייחס, זה לא רק שאלות, זה גם תגובות, אמירות, מה אתם חושבים, ואני רואה כאן בוואטסאפ כותבים לי, תדבר על מרב מיכאלי, מה היא מעניינת חברים, מה מרב מיכאלי עכשיו מעניינת, מה שהיא אמרה לא לשלוח לצבא, ואחר כך היא כתבה שהיא לא אמרה, אבל יש סרטון, יש סרטון מרב. זה לא מה שהיה פעם, לא זוכרים, אין ארכיון, היום עושים פאק, מוצאים ברגע. את אמרת שאת ממליצה לאמהות לא לשלוח את הילדים לצבא, כי אנחנו כיבוש, כיבוש, מבינה? כיבוש, 3,500 שנה אחורה לא, כיבוש, אנחנו כיבוש, זה לא שלנו, הכל לא שלנו כאן. אז כל אלה שמדברים על איתמר בן גביר, קצת מרב מיכאלי, ואגב, מה שמאוד משגע אותי בעניין הזה ליריב כאן שכתב לי על העניין הזה, יריב לוין, אותו שם כמו עוזר, אבל זה לא השר, יפה, יריב לוין, אהבתי. אז יריב, זה אי אפשר לחבר בין מיכאלי לבן גביר, או בין בן גביר למספר 7 במפלגה שם על ההזיה הזאת. אי אפשר, אני אסביר לכם למה. זה לא אותו דבר, זה שמכניסים את זה כל מיני עיתונאי שמאל בכוונה, ופוליטיקאים מהשמאל בכוונה כדי להראות שבן גביר בימין, חברים, זה לא אותו דבר. איתמר בן גביר נלחם למען ארץ ישראל, אהבת ישראל. אנחנו מדינת ישראל. אנחנו לא חס וחלילה מדינת אויב. אנחנו לא מדינת כל אזרחיה כמו שמיכאלי וחבריה רוצים. אל תשבו, אל תשבו. בן גביר לא רק לגיטימי, הוא רצוי ונחוץ. נחוץ ורצוי. כדי לעשות כאן שינויים צריכים אנשים שלא דופקים חשבון בעניינים האלה. טוב, אומרים לי שבפייסבוק קצת קטוע, או שתשדרו, תסדרו שם את זה אצלכם, חברים, אולי זה האינטרנט אצלכם. מאיר זקן כאן שצופה בנו מהולנד, אז גם לך שלום, ודוד שכותב, אכן בן גביר, הוא כותב, בן גביר צריך לקבל שר, לא שר. חברים, זה לא העניין כרגע. העניין כרגע, והדבר החשוב ביותר כרגע, זה להקים ממשלת ימין. פעם ראשונה, ימין על מלא. כי כבר ראינו בסרטים האלה של ימין, שזה לא היה בדיוק ימין, זה היה בכאילו, אנחנו זוכרים שרצו להעביר את פסקת ההתגברות, כך לא נעמד על הרגליים האחוריות, הוא היה הכל הבודד שהיה חסר לעניין הזה, וזה לא משנה מי שלח אותו, מי לא שלח אותו, לומר את הדברים האלה ולהתנגד, אבל בסופו של דבר, הסיפור הזה, אנחנו יודעים איך הוא נגמר. לא נעשה שום דבר, לא היה שום שינוי, וזה לא היה ימין על מלא. על מלא מלא, כמו שאומר היום ראש הממשלה בנימין נתניהו, ואנחנו, כמו שדינה אילוז כותבת כאן, רוצים ממשלת ימין מלא, אמן. כך היא כותבת, וזו השורה התחתונה באמת הדברים החשובים. אנחנו לא רוצים נה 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 נה. אנחנו לא צריכים משהו כמו, אני יודע, I don't know, I don't have a clue. אין לי מושג, אני לא יודע כלום. אנחנו לא ליאת בן ארי וחבריה שמנהלים אותנו כאן בלי שנרצה. הגיע הזמן שינוי חברים, בדיוק כמו שיריב כותב, בדיוק כמו שדוד כותב, וכך צריך לטפל בעניין הזה. טוב, למי שאומר שמואל צמח שבערוץ עובד כמו שצריך בפייסבוק קטוע, תסתכלו בערוץ, תגיבו בפייסבוק, זה המשחק פה בתוכנית הזאת. אני אוהב לראות על המסך שם בחצי עין את הלייקים ואת כל הדברים האלה, תראו איזה אחלה תוכנית. תוכנית בשבילכם, אנחנו באים באמצע היום כדי לדבר איתכם, לשמוע איתכם. גלה כותבת כאן, גלה, יש הרבה שצריכים שיקום אחרי הרעיון, לא רק מרב מיכאלי. מדברים על הרעיון של ראש הממשלה, בסדר חברים, אנחנו מכירים את הדברים האלה. רעיונות מהסוג הזה נראים כך, ברגע שהשואל אין לו מה לשאול, אז הוא ממציא נה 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 נה, כל מיני דברים כאלה ש... אתם יודעים מה, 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 מה השאלות שואלים אותו, במקום שיבואו לדבר עם ראש הממשלה על החיסונים, על מצבנו בעולם, אתם יודעים, צריכים לחפש תמיד את הטוב, את הטוב, את הטוב, את הטוב,
ופה מחפשים, יש כאלה שמחפשים את הרע. לא כולם, אנחנו מחפשים את הטוב תמיד בכל דבר, יש כאלה שמחפשים את הרע ואת הרע ואת הרע ואת הרע. מה, אם היה בני גנץ ראש ממשלה כאן, מה שלא יכול היה להיות, אתם יודעים, אבל נגיד, נגיד, הכל נגיד. אם היה ראש הממשלה בני גנץ, והוא היה מביא כך, חיסונים כך מהר לפני כל העולם, לא היינו מפרגנים. מישהו חושב שהיינו יושבים בצד ואומרים, אה, לא טוב, לא טוב, מה, אנחנו שמאל? חשוב לנו חיי אדם כאן, חשוב לנו המדינה, חשוב לנו הכל. טוב, תמר אלבז כותבת, בגין צעק, יהודים יהודים, כמה אני שמחה שהימין מתאחד. ברוך הבא בן גביר. תמר אלבז היקרה, הימין עוד לא התאחד, וזה אנחנו עוד רחוקים משם. צריך לזכור שבתוך קומבינת הימין הזאת, אני קורא לזה כך, או קואליציית הימין הזאת שכולנו מייחלים לה כדי שהיא תהיה מעל לפחות 61, אבל צריך גם יותר, כי אחד ב-61 תמיד יכול לסחוט ולעשות כל מיני דברים. סחיטה, סחיטה פוליטית. אז אנחנו מקווים ויודעים, לא רק מקווים, אנחנו יודעים שבתוך ממשלה כזאת צריך גם את בנט. זו מפלגת ימין, לא יעזור שום דבר, חברים. מה שלא תגידו, ההתנהגות אולי נגד נתניהו עכשיו, אבל זו מפלגת ימין. היא צריכה להיות בתוך הסיפור הזה. ותמר אלבז היקרה, אנחנו לא מאוחדים עוד, אנחנו שומעים את הדיבורים, אנחנו שומעים את השיח, אנחנו שומעים מה אומרים במפלגה הזאת על נתניהו, מה אומרים במפלגה הזאת לא רק על נתניהו, גם על אחרים. אנחנו עוד לא שם, חברים, אנחנו צריכים את השינוי הזה עוד לעשות, ונקווה מאוד, צריך להגיע למצב שלאחר הבחירות, דקה לאחר הבחירות, אנחנו נגיע למצב שכל אחד יעשה את הכלכלה ואת החשבון שלו ויבין שאם אנחנו לא נהיה באמת ביחד, פעם תמיד אמרו את זה, אתם מכירים את המשפט הזה, כן? אם לא נהיה אחד ליד השני, לא נהיה תלויים, אתם מכירים, אני לא אוהב להגיד אפילו את המשפט הזה, אז אנחנו צריכים, חברים, את האיחוד הזה כדי פעם אחת באמת לעשות כאן סדר. ואתה כל פעם שואל, אם לא עכשיו, מתי? אתם מכירים את המשפט הזה, אם לא עכשיו, מתי? מתי? יש הזדמנות עכשיו, ממשלת ימין, בן גביר, לא בן גביר, זה הכל שטויות, חברים. זו מפלגה שצריכה להיכנס, בלעדיה אין ממשלת ימין בוודאות. איתה כמעט בטוח שאנחנו צפויים לראות ממשלת ימין. אין ספק שהציונות הדתית תיכנס אך ורק בממשלה עם הליכוד. שום אפשרות אחרת. אני לא רואה אפשרות אחרת גם מבחינת מספרים. איך שלא תחשבו את זה, זה לא הולך יחד. ואנחנו יודעים שהחרדים למשל לא ישבו עם לפיד, ואנחנו יודעים שליברמן לא יושב עם החרדים, ויותר נכון, החרדים כבר לא יושבו עם ליברמן, כי אצל ליברמן הכל יכול להיות. אז באמת בעניין הזה. וסגי ששואל אותי כאן, מה דעתי, האם בנט יישב בממשלת ימין? אני אומר את זה שוב, חברים, אני אומר וחוזר, אני לא רואה שום אפשרות אחרת למפלגת ימינה, אנחנו מוקלטים עכשיו, נכון? אז אתם יכולים להשתמש בזה אחר כך. לא רואה שום אפשרות אחרת. נפתלי בנט יודע היטב שאם הוא לא יישב בממשלת ימין, הסיפור שלו נגמר. הוא יודע את זה, הוא גם לא מתכנן אחרת. אל תתבלבלו. השיח היום הוא לא טוב, אבל בשורה התחתונה, הם ייכנסו לממשלת ימין. מה הכוח שלו יהיה? מה הדרישות שלו יהיו? זה סיפור אחר. אבל בואו, אנחנו מעדיפים דרישות מימין על פני דרישות משמאל. תזכרו בדיוק את הדרישות והביצועים של ניסנקורן. אני אזכיר לכל אחד. זה או זה, תגידו לי אתם מה אתם חושבים, וכשאני אומר אתם, אני מתכוון לרוב עם ישראל. צריך לומר את הדברים האלה. זהבה אברי כותבת, איתמר חיוני מאוד ורצוי כתרופה לכל הגייס החמישי שיושבים בכנסת ישראל. ויש גייס חמישי, כן? מה לעשות? יש. מה עוד? טוב. בלי בנט ושקד ואף שר, כותבת שרה דליה אבוטבול. אז שרה יקרה, הרגע עשיתי כאן את כל האפשרויות. אין הרבה אופציות כאן. אם לא עוברים 61 יחד עם הציונות הדתית, יצטרכו את בנט בעניין הזה, והראשון והאחרון שידברו איתו זה יהיה בנט, ואני מניח שהוא ייכנס. מה יקרה עם בני גנץ? עקיבא, מה זה מעניין? עקיבא, אתה מרשה לקרוא לך קיבא, כמו בשטיסל, אחלה סדרה. מה זה מעניין, חברים, מה יהיה עם בני גנץ? בני גנץ מסיים את הקריירה הפוליטית שלו, למעשה כבר די סיים, שירת הברבור מה שנקרא, אם הוא יעבור את אחוז החסימה, וגם אם הוא לא יעבור, אם הוא יעבור, מה זה 5 מנדטים? 6 מנדטים? ואם הוא לא יעבור 4? ואם הוא לא יעבור? אי נוח לאחד שהיה בפסגה מבחינתו הפוליטית, הרזרבי,
ובסופו של דבר לא מגיע לשום מקום. ואני אקח אתכם לדקה אחרי הבחירות בשידור באולפן הפתוח בערוץ 20. אמרתי שם בשידור, בני גנץ לא יהיה ראש ממשלה אצל נתניהו. וירדו עליי וצחקו עליי ואכלתם אותה וראש הממשלה, והנה ראיתם הכל. מה שאנחנו עוד לא חשבנו כבר ראש הממשלה תכנן, בנימין נתניהו תכנן כבר לפני, צריך לזכור שמבחינה פוליטית אין שני לו, ראש הממשלה נתניהו, איך כתבו היום בבוקר, בתוכנית הבוקר כאן של ערוץ 20, באחת התגובות היה כתוב שם שכל מי שהתמודד ראש בראש מול נתניהו, כל מי שנכנס בו ישירות בסוף נעלם מהפוליטיקה, וזה נכון חברים, מי שתבדקו אחד אחרי השני, והחליפי שמגיע למצב שאולי הוא לא עובר את אחוז החסימה, אז מה נשאר לו מההרפתקה הזאת, שיפוץ בבית שלו, ואיזה אאודי שהוא נוסע עליה, מה נשאר מכל הסיפור הזה? לא יודע, אני חושב שזה הביזיון הגדול ביותר בתולדות המדינה, בן אדם שכבר הגיע לעמדת ראש ממשלה חליפי ולא עובר את אחוז החסימה בתוך פחות מחודשים. טיקי טקה, אף אחד לא מדבר על זה. לא מדבר על הביזיון הזה שהוליכו שולל כאן 30% בערך מהעם היהודי, כי כל היתר זה היה נתניהו, מדבר מהעם היהודי, ממצביעים היהודים. אף אחד לא מדבר על העניין הזה, על הביזיון הזה של חלק מכלי תקשורת שהלכו, כלי התקשורת בשמאל שהלכו עם גנץ, ואנחנו זוכרים את אותו אחד ששאלה פתק באיזה תוכנית, אני הולך איתך. כל ההזיות האלה, אף אחד מהם לא חוזר בתשובה ולא מספר לכולם איך טעינו בעניין הזה, איך הם טעו בעניין הזה, והוליכו שולל מצביעים רבים, כמיליון איש, הוליכו אותם שולל, עבדו עליהם בעיניים, לקחו בן אדם שלא מתאים והחליטו שהוא מתאים. עכשיו, איך הראיה שהוא לא מתאים? הנה, לא עובר את אחוז החסימה על פי הסקרים וגם על פי היגיון. אז מה, ואם הוא עובר, אז איפה זה 33 מול חברים? הבדיחה הזאת הייתה על חשבוננו בדיחה עצובה, אבל מי שלא צחק מהבדיחה הזאת ותכנן את המהלכים מראש, היה ראש הממשלה בנימין נתניהו. עוד מעט אנחנו נמשיך עם עוד תגובות שלכם, כי אנחנו צריכים לצאת להפסקונת קצרה. חוזרים אחרי הפסקה, עוד שאלות, עוד תגובות. לייב 20, כאן, הכי טוב שיש בעולם. מיד חוזרים. איזו מנגינה ברקע, תשימו עוד קצת שם מירושלים. תנו לי עוד קצת, כיף, כזה מעורר באמצע היום. פה בקריות כבר יורד גשם, איזה משהו כמו מעל שעה. וכשהוא יורד, הוא אחת כל טיפה, ליברמן. לא, בעצם ליברמן זה היה פעם ליברמן, היום זה כסף קטן. אביב הארד כותבת לנו, בועז, אל תטעה את הצופים. בנט רוצה להחליף את נתניהו יחד עם לפיד, ליברמן וסער. מי אמר שלא? שאלו אם הוא ימין או לא, הוא ימין. זה שהוא יכול לשבת גם עם שמאל, יכול. זה שהוא יישב עם שמאל, קשה לי להאמין. ובוא אני אסביר לך אביבה את תפיסתי בעניין הזה, אביב הארד היקרה. תקשיבי טוב. ונעשה כמו השמך, כמו השם משפחתך, ארט, הלב. בנט צריך ללכת עם הלב בסופו של דבר, וגם יותר עם ההיגיון. למה? כי הוא צריך להסתכל קדימה. ובנט לא יהיה המפלגה השנייה בגודלה אחרי נתניהו. קשה לראות את זה. סביב 10 מנדטים, אולי פחות, אולי אחד יותר, אולי 7-8, אי אפשר לדעת את הבחירות האלה איך יגמרו. צריך לזכור שכל הדיבור שלו על קורונה בעוד חודש אמור להיות אולי מאחורינו, בוודאי 50-60% פחות, כבר מה נשאר לדבר, ואז כבר התוכניות הכלכליות של ראש הממשלה היו על הפרק, וכולם, גם ליברמן ראיתי עשה היום תוכנית כלכלית, מה זה? ממשבר לצמיחה. ליברמן הגדול. טוב, אבל עזבו את ליברמן כרגע, אולי אחר כך עוד נספיק לומר עליו מילה, אבל אביבה, בנט לא יהיה המפלגה השנייה בגודלה, וזה מן הסתם, לפחות לפי מה שנראה לפיד, את חושבת שלפיד ייתן לבנט להיות ראש ממשלה, במקומו? בוא ננסה לחבר את כולם יחד שמה, ולדעתי יצטרכו גם ערבים. נגיד, את חושבת שזה הולך יחד? ואם זה נגיד כן הולך יחד, שבנט יסכים שלפיד, הנה אני שואל לך את השאלה הבאה שאת בטח רוצה לשאול אותי, שלפיד יגיד, אוקיי, אני ראשון, ובנט יסכים, אתה ראשון, אני שני. את חושבת שלפיד ייתן לבנט אחר כך להיות שני? הרי כל אחד רוצה את הכיסא לעצמו, הוא לא רוצה שמישהו אחר יהיה לו את הניסיון. מה מעדיף בנט בסופו של דבר? ואני יודע על מה אני מדבר. הוא רוצה לרשת את נתניהו ביום שנתניהו ירד מהבמה הפוליטית. אני אומר ביום שנתניהו יחליט לרדת מהבמה הפוליטית, כי הפער בינו לבין האחרים מבחינת הציבור הוא עצום. חברים, אתם יודעים, אפשר להגיד עד מחר, שופרות, בביסטים, שטויות, קשקשת. יש פער עצום בין נתניהו לבין שאר המועמדים. חברים, גם בין שאר כל המועמדים יחד מול נתניהו, הפער הוא עצום.
אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את ההתנהלות, בזמן שכולם קשקשו, נתניהו היה הראשון שרץ בעולם לתפוס את מנכלי פייזר ומודרנה, ישב להם כאן, אני רוצה חיסונים ראשון בעולם, אני רוצה זה, מוכן שלם, תביאו, הצלת חיים שווה הכל, כל שקל. אתם זוכרים בהתחלה הם קשקשו שהזריקות שילמנו יותר על חיסונים. אני זוכר, הילד שקד אמרה את זה אצלי בשידור, ומאז הם לא מדברים על זה יותר. למה? כי מבינים שזה טיעון מטומטם, טיעון טיפשי. מה, חיי אדם זה... כמה עולות תרופות? לא המון כסף, מצילים חיים. אז מה, הם אומרים, מדברים על זה שזה לא לשלם, אל תשלמו בשביל הבריאות שלכם? אז היה בכלל לחשוב על הדבר הזה, שווה כל שקל, כל המציל, נפש אחת מישראל מלא עליו הכתוב, כאילו קיים עולם מלא. וזה מה שצריך לעשות, ולהציל פה חיים. והפעולה הזאת של הבאת חיסונים לפני כל העולם, קשקושים, בחירות, לא בחירות, הם יודעים גם בחירות, מה זה משנה? בשורה התחתונה זה מציל חיים. הצלחנו להציל אח אחד, בן אדם, אחות אחת, בן אדם אחד, בארץ, לא שווה מיליונים, לא שקל. אז בגלל זה הם לא מדברים יותר על העלות חיסונים, זה פתאום ירד להם, כי הם הבינו שזה לא מביא להם מנדט עם העניין הזה. אז אביב הארץ, זה הסיפור, אני לא רואה את בנט עושה מהלך אחר, כי אחרת, אל תשכחו, בבחירות הבאות, בנט לא יכול לדבר על קורונה. אני לא יודע מתי יהיו הבחירות הבאות, אבל לפי הסטטיסטיקות, לפי המצב, זה הנתון, לפי המציאות הישראלית, זה יכול להיות עוד 5 דקות. עוד גומרים את הבחירות האלה, ובחירות נוספות 5, גם זה יכול להיות. לבנט כבר לא יהיה את הטייטל הזה של קורונה. ואז מה הוא יחזור לדבר? על מה? הסכמי שלום נתניהו הוא עושה, דברים כאלה הוא עושה, אז יחזרו לדבר על הריבונות, אבל זה לא עזר להם אז. אז חוץ מקורונה אין לו משהו שמביא מנדטים, וגם זה כבר מתחיל להיגמר. האפשרות היחידה שבנט ימשיך חזק בפוליטיקה, זה לחבור לממשלת ימין. הוא יקבל כל תפקיד שהוא יבקש, אם הוא נכנס לת המערכה כזאת, אם הוא לשון המוזניים. רוטציה, לא מאמין שנתניהו ייתן לו, וגם אם הוא נותן לו, אתם יודעים איך זה נגמר עם סיבוב בני גנץ. זה לא אותו סיפור, אבל הסיפור הוא אחר. אני גם לא משווה בין גנץ לבנט. בנט הוא איש יותר, הרבה יותר רציני. או יותר נכון, גנץ לא רציני, לא מתאים לפוליטיקה בעניין הזה. טוב, כותב לנו כאן אהרון אדרי היקר. כותב, חייבים לפחות 62 כי הילד, מנדטים, כי הילד שקד לא תרים יד נגד הפרקליטות. אתה יודע מה אהרון אדרי? מעניין. מעניין. אגב, אני... זה מעניין באמת הנקודה הזאת, כי אנחנו לא ראינו באמת, לא רואים התבטאויות של שקד את בנט, לא רק שקד, גם בנט, בעניין הזה של... זה לא הפרקליטות, זה מערכת המשפט בכלל, אבל מצד שני אנחנו זוכרים שאילת שקד הייתה הראשונה, וזה לזכותה, לטפל במערכת המשפט, לפחות להתחיל לטפל. אני מזכיר לכם את הנשיאה לשעבר, שאמרה שאילת שקד שמה לה אקדח מהשן על השולחן, אקדח על השולחן היא שמה, וכביכול מאיימת עליהם. זאת אומרת, רצון ראינו שם. שוב, חברים, מי שרוצה לקבל את, לזכות בסופו של דבר בכל העם, לא רק בבחירות האלה, אלא אחר כך, אחרי שנתניהו יסיים את תפקידו, שיחליט לסיים את תפקידו, צריך להבין את העניין הזה שחשוב להתייחס לעם ישראל, לכל העם, ולהבין שעם ישראל ברובו, ממש ברובו, דורש שינוי במערכת המשפט. ושמענו אתמול את אלון דודי בסיפור המרכזי, מספר 3, ראש העיר שדרות עד לרגע זה, מספר 3 ברשימת ימינה, שאומר שצריך לעשות שינוי. טוב, חברים, יש כאן איזה חדשה מעניינת, הנה, ממש רגע לפני הסיום. הודעה שאנחנו מקבלים עכשיו, דיברתם פרקליטות, דיברתם זה, הנה. היועץ המשפטי לממשלה, דוקטור אביחי מנדלבליט, הגיש היום לוועדת הבחירות המרכזית לכנסת ה-24 את עמדותיו ביחס לבקשה פסילת מועמדם בבחירות של הרשימה המשותפת, רע"מ וזה, עמדותיו של היועמ"ש הם כאלה, מבוססות על פסיקת בית המשפט העליון, לפי הבקשה פסילה של מועמד או רשימה מהתמודדות בחירות תוכלו לקבל רק כאשר קיימות ראיות ישירות, מפורשות וחד משמעיות אשר מבססות את אחת. טוב, אנחנו כבר יודעים את זה, את מה הוא הלך, לאיזה כיוון. בקיצור, בואו נראה, מה היועמ"ש, אני חושב שכבר דיברנו על זה, כאילו פרסמנו את זה קודם, אינו מקל ראש בפרסומים, בקיצור הוא לא שולל כלום, מה אכפת לו ליועמ"ש, אינו מבסס מסה ראייתית קריטית, אחת שהיא נגד המדינה, זה מיכאל בן ארי, אופ, לא יכול. זו נגד ישראל יכולה, אתם יודעים כבר, זה כבר לא נתניהו, זה...
שמאל על מלא, מנדלבליט, שמאל על מלא, יועמה שצריך לעשות לו קישטה, הביתה, די כבר, די, תביא את הקלטות, עזוב אותנו בשקט, לך הביתה, יש את כל הראיות והוכחות למה אתה לא יכול להיות בתפקיד, למה אסור לך להיות בתפקיד, אדון מנדלבליט, והסיפור הזה בהחלט עזוי. טוב, 20 לייב, הוא מוקצב לחצי שעה גג, ויש עוד תוכנית אחרינו, זמן כנסת עם יערה זרת, שזה תוכנית מהסרטים, וכדאי ומומלץ לראות אותה. אז אני נפרד מכם ככה, עם הידיעה הזאת על מנדלבליט שכצפוי, לא יפסל אותה, את המספר 7 הזאת. טוב, זה מה יש, מה 7, מה כמה, מה מנדלבליט. עד כאן חברים, 20 לייב, כל יום יש כאן מישהו אחר מאיתנו, תענוג איתכם, תודה רבה. אני אישית אפגש אתכם הערב עם שפטל כאן, באולפן הפתוח, ביי ביי.